שלום חברים, בוקר טוב, חג חנוכה שמח, חשוב מאוד להיות בשמחה. ורציתי להגיד איזה משהו. שמתי לב שרוב האנשים מקבלים מהפטריה הרבה שמחה. הרבה שמחה והרבה מענה. מענה כזה, מה שהם רצו לקבל, מקבלים. יש חלק קטן מאוד, אבל יש משום מה, והחלק הקטן תמיד מדאיג הזה, החלק הקטן הזה מדאיג. למה? למה ככה? ועשיתי סקירת מערכות כזאת כדי להבין למה זה ככה. ונראה לי שהגעתי למסקנה הנכונה. למה זה קורה ככה? רובנו, אלו שהגענו להבנה שאנחנו צריכים פציעה משום מה, ובהצלחה נקשרנו איתה, אנחנו לא הגענו סתם במקרה, ולא מתוך קלות ראש, אלא אדרבה, מתוך כובד ראש אפשר להגיד, כי הגענו מתוך איזשהו משבר, נכון? והפטריה היא כן מהווה מענה למשבר. היא אוהבת את המשבר. והפוך, בן אדם שהוא מושלם בעיניו, אז בשביל מה הוא צריך את הפטריה אם הוא כבר מושלם בעיניו? כתוב בזוהר ש... אם בגזע לא נדלק אש, צריך לשבור את הגזע. גזע עץ כזה גדול שלא נדלק בו אש, שוברים אותו. אמר רבינו נחמן, אין דבר יותר שלם מלב שבור. אז אלו שהם חושבים שהם שלמים, לא נדלק בהם שום אש. והם לא נותנים אור כל כך. והפטריה היא מתקנת את המשברים, היא ממלאה את ההפסק הזה שבין הצדדים. איזשהו אור. וככה היא מרפאה אותנו, גם היא משלימה ככה בראש, אני מאמין שהיא משלימה את השרשרות נוירונים, מה שאמרתי מקודם כמה פעמים. היא משלימה את השבילי המחשבה. ואלו שאנחנו רגילים לחפש משהו בחיים, לא סתם הגענו למשבר, זה לא משבר ראשון, 7 פעמים יפול צדיק וקם. זה לא המשבר הראשון שהגענו אליו, ועברנו אותו בהצלחה, ורק אז... לא היה מובטח לנו מלכתחילה, הגענו לאיזושהי נקודה שהחלטנו שאנחנו ניגע גם בפטריה מפחידה בגרשיים. בתכלס היא לא מפחידה, אבל היא יכלה להפחיד אנשים שהם חיים בפחד. אלו שחיים בשמחה, אז היא רק משמחת אותם. מעניין, יש לה כמה פנים. ואז אני עוד פעם אומר שהגעתי למסקנה כזאת שאנשים שלא הרגילו את עצמם לחפש משהו טוב וכל פעם לקום אחרי נפילה והם חשבים שהם ימשיכו ככה לשבת רגל על רגל, אז הפטריה תעזור להם להמשיך לשבת רגל על רגל, לא יקרה להם כלום בחיים. אתם מבינים מה אני מתכוון להגיד? היא תעזור לכם לעשות מה שאתם אוהבים לעשות. אם החלטתם שהחיים שלכם זה לשבת רגל על רגל, היא תעזור לכם לשבת, להמשיך. זה המסר. ואם אתם רוצים לקום, חיפשתם איך לקום ולעשות משהו, אז היא כן תעזור לכם לקום ולעשות משהו. בין שזה עניינים רוחניים ובין שזה עניינים גשמיים גם כן, לרוב, רובכם, רובנו גם שמתם לב שהיא מייררת איזשהו כישרון. לא שהיא מייררת, מייצרת אותו מחדש. זה כישרון שהיה לנו תמיד מילדות ופשוט הזנחנו אותו. רוב אנשי פטריה חזרים ל... קודם כל אתם בטח שמתם לב שמתעררים בכם זיכרונות מהילדות.
אתם מכנים לזכר פתאום איזה סדק על איזה צעצוע שהיה לכם בילדות, היה איזה קילוף צבע, אתם פתאום נזכרים בזה. לא שמתם לב? יש הרבה מקרים כאלה. זה גם עזר לנו לתקן את הטראומות שקיבלנו, וזה גם מגניב כזה שאתה פתאום מתמלא, ממלא את החושך באור. הרי השכיחה זה בחינת חושך, שאתה לא זכר שם, אין שם אור, אתה לא מגיע לשם. הפטריה עזרת לך להגיע, ככה כמו שהיא גרה בסימביוזה, במקוריזה, בדו-קיום עם העצים, ככה היא עוזרת לנו לשריש שורשים למקומות שחשבנו שאנחנו לא יכולים להגיע לשם. אז היא מעוררת בבני אדם כישרונות שהיו תמונים בנו, אבל לא השתמשנו בהם. מבחינת תחיית המתים כזאת. ולא עושים פה אלוהים. עושים פה תחיית המתים. אז אתם מבינים מה העניין? אז פשוט כגודל הציפייה, ככה גודל המעשה צריך להיות. כי יש כאלו שחושבים שהפטריה תחיה את החיים במקומם. לא, זה עבודה זרה. זה באמת לעשות אלוהים. אלוהים זה אנחנו. אתם קרואים אדם ואלוהים אתם, ככה כתוב בכמה מקומות. אז אני מאמין שהמבין יבין ושיהיה לנו חג שמח. ברוך ובהצלחה.